אתה לא מבין. שנה טובה. מה שלומך? ברוך השם. שנה טובה. שנה טובה לכל עם ישראל. מה העניינים? גם הצד שלי יגלה אוקיי, תנמיך. בואי תסתכלי ככה. זה יהיה תלמיד. שאנחנו עוד עומדים בעוד הולכים זה בסדר. אתה יודע מי זה? לא, מי זה? לא סרט. לא משפחה, כולה משפחה. משפחה. אני לא זה משפחה, זה בן אחיך. הוא בא לבקש סליחה. הבן של שלום. הבן של שלום אחי. כן. מזמן אני לא ראיתי אותך. מזמן. אז זה ככה, אז אנחנו לא נראים אחד את השני. נכון או לא נכון? כן, נכון. יש לי משפחה שאני כל שבוע אני רואה אותה, ואז אנחנו כבר אין. אבל שזה הרבה זמן, כבר משתנה האדם. כולם משתנים. משתנים בראייה שלא נראים בשבוע או בשבועיים. עכשיו יום כיפור, עכשיו זה יום מכובד, זה יום שצריך. אני מבקש ממך סליחה וכפרה. אמן, תקבל את זה, ואני מבקש ממך גם כן. שתהיה בריא עד 120 ואלוהים ייתן לך רפואה שלמה. אמן, וגם אתה בעזרת השם. וגם ילדיו וגם כולם. וגם כל המשפחה. בדיוק, כל המשפחה. כל המשפחה, כללית, שלנו, שלכם, הכל. בדיוק. ברוך השם. ונתראה בשנה הבאה. בעזרת השם. זהו. תודה. תשמור על עצמך והכל יהיה בסדר. תודה. בריאות בסדר. עומדים עוד ברוך השם. הולכים ברוך השם. הבעיה שיש האדם כבר לא עומד, לא הולך, לא יודע איפה הוא ומה הוא. זה הדבר הזה, אבל אנחנו עוד בסדר. בעזרת השם, אומרים בעזרת השם. בעזרת השם, בוודאי. הכל בעזרת השם. כן, תודה לאל. שאנחנו עוד מתראים. בוא נשתות. שוב תשתות.